מלא אנשים שואלים אותי, אהרון, איך עשית 28 מיליארד דולר? איך נהיית כזה עשיר? אהרון, אבל אתה לא עשיר. שתוק. מה זה שוק ההון? מה זה השקעות? ממש לא. ירושה. חיסלתי 7 אנשים במשפחה שלי בשביל זה. אפשר לעזור לך? שלום אדוני, המשלוח שלך? לא הזמנתי כלום. אתה הזמנת לך שווארמה. אני צמחוני. אז כנראה זה לא לך, זה כנראה למשפחה שלך. להביא להם? הם גירשו אותי מהבית, אני גר לבד. אתה יודע מה? אני פשוט אניח לך את זה על השולחן בשבילך, אוקיי? טוב, תודה. מה זה החרא? אני אמרתי לו שיסגור את העסקה על 80 מיליון, אני לא יודע מה הוא רצה... חכי שנייה רגע. הלו. היי, מדבר אהרון מהמרכז לחיסולים. רציתי לדעת מתי אתה פנוי לחיסול. מה? סליחה, אני קצת חדש פה בכל המשרד, אבל שאלה, מתי אתה פנוי לחיסול? יש לי תור פנוי לעכשיו. מה? אוקיי, אז אני מבין שכן. לוסי! לוסי, my friend, where did you put them at? גבונגה. מה זה, מי את? I am the new Indian working for you, my friend. איפה לוסי? Don't worry about Lucy, she's okay. טוב, לא משנה, את יכולה להביא לי מתן? Of course, my friend, what do you need me to do? וזה חברים, איך עשיתי את הכסף שלי מבלי להתאפס. אם אתם גם רוצים לדעת... שיט. כנראה שאהרון לא יודע לחסל כמו שצריך, אבל גלן פאוול בסרט עשיר רצח יודע טוב מאוד. הסרט יוצא ב9 ליולי בבתי הקולנוע.